היי חבר'ה, מה נש? מה קורה? גם אני סבבה, איך אתם? יופי. היום אני עכשיו, אני בדרך לבית ספר. לא, השם שלי. אז היום אני הולכת לבית ספר, ואחותי כאן, תגידי שלום קרנור. כן, כמו שאתם רואים, נכבדה והכל, ואין לה מוצץ. מימי זה חיבוק. כן, הקיצר, אני רוצה לספר לכם עד כמה הבית ספר שלי מדהים, וכמה כדאי לעבור אליו אם אתם גרים בקריית אונו, ואני גרה בפתח תקווה. אז טוב, לא משנה. כדאי לכם, בית ספר דמוקרטי, קריית אונו, כן. אז קיצר, ביי! תגידי ביי ביי.